למה? אז אמר שלא הבנת, כי המטרה היא אחרת בכלל. זה גם קודם להסתנכן על ההבנה. אחר כך מה? אוקיי, עכשיו איך... זה אומר שהוא הבין. זה אומר שהוא הבין. זה אומר שנראה שהוא מבין. כן, נראה שהוא מבין. תשים לב, רק תשים לב לעוד דבר, אתה רואה פעם כשאתה מסביר משהו, אתה משתמש במילים מסוימות, הוא פתאום הוריד איזה מילה, הוסיף איזה מילה, למה הוא הוסיף את המילה? אני אמרתי לך רק זה, לא אמרתי לך גם זה. אמרתי לך אפילו זה, לא אמרתי לך זה. אני אמרתי אפילו, הוא לא אמר את המילה אפילו. אז השאלה זה, אם יש הרבה אנשים, אני לא יכול לבדוק כל אחד אחד, יש שיטה, איך לבדוק? כן, לקרוא להם בנפרד. לא. 30 תלמידים, כל אחד ככה סטנדלי. למה אתה רוצה לדעת מה הם הבינו? לא, לדעת שהם הסברתי משהו, אני רוצה שיבינו, אני רוצה לדעת שהם הבינו. כמה חשוב לך לדעת שהם הבינו? למשל, ברמה כזאת או אחרת. אז ברמה כזאת או אחרת, תשאל אותם שאלות. לא, כמות לי, אני לא יכול כל אחד ואחד. אז אתה לא יכול לדעת. שלא אם יש שיטה נוספת. אז לקחת מבחן עם 10 שאלות, לשים להם, לוודא שהם לא העתיקו ולבדוק בית. את המבחנים. אני נוקט לפעמים בשיטה אחרת להגביר את הערנות של האנשים. שנייה, להגביר את הערנות או לוודא שהם הבינו. אתה צריך להתמקד בדיוק בפרמטר. אוקיי, הגברת הערנות בשבילי, ההנחה שלי שהם גם... שאם הוא ירני הוא יבין. כן. זה לא מחויב. לא מחויב. אם מי שיש לו שכל יבין מישהו ישן, ומי שאין לו שכל לא יבין מה שהוא אומר. תראה, מי שיש לו שכל ומתחבר לראש שלך, גם אם הוא לא היה בישיבה, הוא יבין מה צריך לעשות. אמרו, יגידו לו משפט והוא לבד ישלים את החסר. ומי שלא מחובר לראש שלך, גם אם הוא יהיה בכל הישיבות, הוא לא יבין. כמו יש לו ראש אחר. אז טוב, רוב האנשים נמצאים באיזשהו מקום באמצע. אז עכשיו, בשלב הבא, הוא הבין. עכשיו, איפה אני יודע... בוא תדאג, תגיד נראה שהוא הבין. נראה שהוא הבין. עלי שהוא הבין, כן. נראה שהוא הבין. של הרבה זה, האם הוא הולך לבצע את זה או לא הולך לבצע את זה. זאת אומרת, איך אני יודע שהוא אכן הולך לבצע את זה, ולא, בסדר, הבנתי, עושה לי משהו אחר. אז אני אתן לך דוגמה. כשאני, סתם דוגמה, נגיד, כשאמרתי לך, תשאל אותו שאלות, אתה יכול לשים לב איך הוא מנסח את התשובות. נגיד שהוא אומר, כשאני אעשה ככה וככה, או אם ככה וככה. סתם, דוגמה, אם הוא כל הזמן אומר, אם ככה וככה, אז אתה רגע, למה הוא אומר אם? אבל אמרו לו שצריך לעשות, אמרו למה שהוא עושה את זה מחר, למה הוא כל הזמן מדבר במטאפורה? הנושא של החיות. לדוגמה, אתה מבין? אבל הוא אומר, אני אעשה מחר ככה וככה, יש יותר סיכוי שהוא יעשה. עכשיו, אתה רוצה לדעת, זה קודם כל סתם כאינדיקציה. עכשיו, אתה רוצה לדעת האם הוא ילך לבצע את העבודה, נכון? אתה אומר, אני יודע שהוא הבין, השאלה אם הוא יבצע את העבודה או לא. אוקיי, מה אתה חושב? זאת אומרת, כאילו, מה מהות השאלה בעצם? אתה רוצה לדעת מראש האם הוא יבצע את העבודה? אין לך דרך מראש לדעת אם הוא יבצע את העבודה. זה כאילו הפרמטרים הכלליים, האם הוא מזדהה עם מטרות העבודה, האם הוא מפחד לא לאבד את העבודה, כל הדברים האלה. שפת גוף, יש לה פה איזשהו עניין מסוים? כן. אני אשהו מדבר איתך, הם מדבר ככה, לא ישירות אליך ואומרת את זה. זה לא מחויב, בעיה בשפת גוף שהיא לא מחויבת. גם שפת גוף, באופן יחסי, יותר קל לשלוט בה, אפשר לשלוט במילים שאתה מוציא מהפה. שפת גוף זה יותר, אתה צריך לשבת בצורה מסוימת. זה לא כל מילה שאתה אומר, לשים לב מה אמרת, מה לא אמרת. זאת אומרת, אם הוא מדבר, בוא נדבר גם על המילים, אם הוא מדבר בגוף ראשון, וזה אומר שהוא מרגיש יותר ככה נראה... כן, אם הוא אומר, כשאני אעשה ככה, אז ככה, יש יותר סיכוי שהוא מתכוון לעשות את זה, מאשר אם מישהו עושה ככה, אז ככה. כן. לדוגמה. שאני אביא את הדוגמה? לא, סתם, מה זאת אומרת? לדוגמה, אתה... זה היה סוף... כדוגמה, כן. מה מהות השאלה שלך? אתה רוצה לדעת כשאתה נותן הנחיות האם הם יבצעו את זה או לא? כן. אני נותן הנחיות, הרבה הנחיות. אחרי זה אנשים... מה זאת אומרת אני רוצה לדעת אם יבצעו את זה או לא? למה? כי אם הם לא יבצעו את זה אז? אז... כי אם הם יבצעו את זה אז... אני שם בלילה בשקט. אם לא יבצעו את זה, זה אומר שאני צריך עוד פעם, למה לא עשית, מה קרה?
אתה רוצה לדעת מראש אם מחר אתה צריך להגיד להם עוד פעם מה עשית, מה קרה? זה המהות השאלה. או שאני אומר להם איזה משהו. אתה רגע, בוא תחשוב, תחשוב עוד פעם. אתה אומר לעובדים שלך משהו לעשות, אוקיי? ואתה אומר, אני רוצה לדעת האם הם הבינו או לא. הבנו לכם, בודקים. היום נהיה הבין או לא הבין, אתה יודע. הוא רוצה לדעת גם אם הוא הולך לעשות את זה. כן, נקודת הזמן הזו. כן, האם ביחס לנקודת הזמן הזו, האם הוא מתכן לעשות את זה? אוקיי, כי אם כן אז ואם לא אז? אם כן אז. אם כן אז. אני מתפנה לעיסוקיי. אני מתפנה לעיסוקיי, אני יותר רגוע, אני יודע שהוא מקבל את זה. ואם לא, אז אני נשאר הפעם בדילמה. ואז? יעשה, לא יעשה. ואז? ואז? אז אני צריך להפעיל, אני אקרא לזה, אכיפה או מעקב אחריו שהוא עושה אחרים. אתה רוצה לדעת כמה, אז בעצם מהות השאלה שלך היא, כשאני אומר לו לעשות משהו, ואני הבנתי שהוא הבין, איך אני יכול לדעת כמה אני צריך לעקוב אחריו? איך אני צריך לדעת אם אני צריך לשים מישהו שיבדוק אותו? בדיוק. יש אנשים ששגר ושכח מה שנקרא, אתה יודע שהם יעשו, ויש אנשים שיעפקו את הכל. תראה, אז מה האמת? שלפי שיחה טכנית עם הבן אדם של מה הבנת, אתה לא יכול לדעת ב-100% מה יהיה. אין לך דרך. זה מכלול של הרבה פרמטרים. על סמך ההיסטוריה שלו כעובד, על סמך הצורה שהוא מדבר, על סמך אם הוא מדבר בצורה מכובדת או לא, כל מיני פרמטרים. ובדרך כלל מה שעושים זה גם בודקים אותו, ובכל מקרה בודקים, גם אם אתה בטוח שהוא עושה, אתה צריך לבדוק, לעשות מדגמית, אז לראות אם הוא עשה מדגמית, לעשות כמה מדגמים, ואם הוא לא עושה, לבדוק יותר, עושה, לבדוק פחות. אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. למה? מה המהות? למה לשאלה הזאת אין תשובה, ולשאלה אין תשובה מוחלטת, לשאלה הקודמת יש תשובה? למה לשאלה איך לדעת אם הוא הבין יש תשובה, ולשאלה איך לדעת אם הוא יבצע אין תשובה? למה? אני אתן לך את התשובה, כי לדעת אם הוא הבין זה משהו שקורה כרגע וזה משהו מוגדר. אני כרגע רוצה לדעת האם כרגע יש לו בראש הבנה X. יש הגדרה להבנה, יש הגדרה לנקודת הזמן, שזה כרגע. אתה אומר, רוצה לדעת אם הוא יעשה, יעשה זה בעתיד. אתה לא יכול בוודאות על סמך רובה לדעת מה יהיה בעתיד. וזה גם משהו לא מוגדר, זה משהו שהוא תהליך על פני זמן, על פני זה, על פני שם. אתה יכול להעריך אם הוא יעשה או לא, אבל אתה יודע, זה כל מיני פרמטרים קטנים, זה לא משהו ספציפי. כאילו, אני לא רוצה לתת לך את התשובה המטופשת של אם הוא יגיד לך טוב, יהיה בסדר, תבדוק איך הוא אמר לך את זה. כי זה כלום, אתה יודע, יכול להיות שהוא ישקר אותך ויגיד לך, כן, יהיה בסדר זה, והוא לא יעשה. אז כאילו, זה לא אומר כלום, זו תשובה מטופשת מדי. אוקיי. עכשיו, מה שקורה אצלם זה שאני אומר, תעשו X, בדרך Y. אוקיי. מה שאני מקבל, שהם לא עושים את זה בדיוק. כל אחד מוציא לו איזה המצאה. כשאני כותב את זה, אוקיי, אני כותב לעשות. ומה אף על פי כן עושים אחרת? כן. אני אסביר לך. אני אסביר לך למה ומה ההיגיון בדבר. אתה אומר להם, תיסעו. לאיפה תיסעו? דרך כביש X. הם נוסעים כל אחד במקום אחר. הם לא מגיעים אפילו לתל אביב, כן? אם היו מגיעים לתל אביב זה טוב. הם מגיעים לרמת גן. תראה, זה אומר שיש שתי אפשרויות. ובוא נניח שאפילו שאלת אותו לפני כן, מה הבנת? והוא הסביר שהוא, והסביר, אני, אתה אומר לו, תגיע לתל אביב. אני אומר לו, מה הבנת? והוא אומר, הבנתי שצריך להגיע לתל אביב לחנות זה וזה, לקנות זה וזה. אף על פי כן הוא לא מגיע לתל אביב. איך זה יכול להיות? שתי אפשרויות. יש שתי אפשרויות. עכשיו, לא רק שהוא לא הגיע לתל אביב, אלא הוא גם אמרת לו, תלך לתל אביב דרך זה וזה, סליחה, לא רק שהוא לא נסע לתל אביב בדרך שאמרת לו, דרך X, כביש X, זה גם בכלל לא הגיע לתל אביב. ולפני כן זה שאלת אותו, תגיד לי, מה הבנת? מה הבנתי שצריך להגיע לתל אביב? ואחרי שם שאלה, איך זה יכול להיות? שתי כמה תשובות אפשריות. תשובה ראשונה, שלא אכפת לו מה אתה אומר. איך הבנתי ומצפצף, זו תשובה אחת. התשובה השנייה שהיא לא פחות לא סבירה, כאילו תשובה סבירה, שהוא לא הבין למה להגיע לתל אביב. כאילו הוא הבין מה ביקשת, הוא לא הבין למה זה הכרחי. ואם אני אחדד את זה עוד יותר, הוא הבין מה ביקשת, אולי הוא אפילו הבין למה זה הכרחי, אבל הוא לא הבין למה זה הכרחי עבורו. מחויב שאם הוא מבין מה ביקשת, הוא מבין למה זה הכרחי, והוא מבין למה זה הכרחי עבורו, שהוא היה עושה את זה. הוא עושה את המקסימום שלו כדי לגרום לזה לקרות. זאת אומרת, שאם לדוגמה נגיד, אתה אומר לו, מה הבנת? הוא אומר לך, הבנת, צריך לנסוע לתל אביב. עכשיו אתה צריך לשאול אותו, ולמה אתה חושב צריך לשאול את זה? מה הסיבה?
ולמה אם לא תיסע לתל אביב זה לא טוב? קודם כל שומעים את ההיגיון, כי אתה כנראה מסביר להם מה לעשות, אתה לא מסביר להם את ההיגיון. אז הוא אומר, טוב, הוא הסביר לי, אבל זה לא מחייב, כי זה המלצה, זה לא, זה כמו שיש לך הצעת הגשה. איך יכול להיות שרשום הצעת הגשה ולא מגישים את זה דווקא באותה צורה? כי זה רק הצעת הגשה, לא חייב. אבל אם כתוב, אם לא תחמם את זה, זה תחטוף קלקול קרה, אז חייב לחמם, זה כבר לא הצעת הגשה. לכאורה, שניהם זה הצעת הגשה, אבל זה הצעת הגשה שמסביר לך למה זה צריך להיות קרה. זאת אומרת שכנראה אתה הסברת להם מה, והסברת להם למה. הם לא הבינו את השכל שבדבר. לא הבינו את ההיגיון. עכשיו, ונניח שתגיד שהבינו את ההיגיון, אתה אומר לו, ולמה? כי ככה, והוא מבין הכל. ואתה אומר לו, ולמה אתה צריך להגיע לתל אביב ולא לירושלים? אתה הוא מסביר לך, ולמה צריך להגיע לתל אביב ולא לרמת גן? הוא מסביר לך הכל, ואף על פי כן בסוף הוא ברמת גן, אז או שהוא לא הבין את הלמה של הלמה, או שפשוט הוא לא הבין למה הדבר הזה לא קשור אליו. כאילו, למה זה קשור אליו, זאת אומרת. זאת אומרת, או שצריך לרדת איתו עוד עומק אחד, למה? אני אגיד, אמרתי לך ככה וככה, אבל אתה הבנת, למה עשית אחרת? יכול להיות שהוא יגיד לך, ולך עדיף, לך עדיף שהוא לא ייתן לך את התשובה של התבלבלתי, זלזלתי. זה התשובות. לא, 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 עדיף לך שהוא ייתן לך תשובה אחרת, כי הם מרגישים מאוימים ממך, זה מה שאומרים לך, טוב, תראה, לא שמתי לב. זה בפעם בואי עשה לך את אותו דבר. כי מה אתה מפספס בסיפור? אני יודע את התשובה שאתה מקבל, אני דיברתי גם איתם קודם. עכשיו, מה אתה צריך היית לשאול אותו? להגיד לו, תקשיב, אני מקבל אותך איך שאתה, אני רק רוצה, תסביר לי את ההיגיון שלך. כשאני אמרתי שאתה צריך להגיע לתל אביב, מה חשבת שההיגיון שלי אומר? למה לדעתך ביקשתי שתגיע לתל אביב? מה ההיגיון? ורוב הסיכוי שהוא ייפול פה. אתה מבין? עכשיו, ואם הוא יסביר לך את ההיגיון, תגיד לו, אוקיי, וכשהגעת, נסעת לרמת גן, מה היה ההיגיון שלך בזה? עכשיו, אתה מבין? עכשיו, יכול להיות שפתאום תגלה שיש לו איזה היגיון אחר, שיש לו היגיון שאתה לא חשבת עליו, שהוא לא הבין למה זה מתנגש, שהוא חושב שיש דרך קיצור. אתה חושב יותר טוב, אני חושב. נכון. דרך קיצור זה הכוונה יותר טוב. זה אותו מהות. הבנת? אתה צריך לשאול אותו, לא למה, תגיד לי, אבל אמרתי לך, למה לא עשית? טוב, טוב, בסדר, בסדר, אז אני אעשה. זה לא מטפלים במהות של הבעיה, כי הם לא מטיפשים עד כדי כך. אתה צריך לשאול את הבן אדם, תגיד, אמרתי לך ככה וככה, מה הבנת? למה אתה חושב שביקשתי את זה? מה הסיבה? ואז הוא אומר לך ככה וככה, תגיד לו, אוקיי, אז למה עשית ככה וככה? עכשיו, הוא יגיד לך, לא שמתי לב, נגיד. אתה אומר לו, אוקיי, אני רוצה להבין, מה לא שמת לב? לא שמת לב שכשאתה עושה את זה יקרה ככה וככה, לא שמת לב שביקשתי, מה לא שמת לב? הוא אומר לך, לא שמתי לב שככה וככה, אתה אומר לו, אבל איך לא שמת לב? מה, אתה לא מבין שככה וככה? לא, פה, כן, לא שמתי לב. זו שאלה, למה לא שמתי לב? לא, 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 לא. אין לא שמתי לב. איך לא, לא, השאלה... אני אתן לך דוגמה, אתה רוצה את הדוגמה? איך לא שמתי לב? אתה רוצה לתת דוגמה? לתת דוגמה? אני אתן לך דוגמה. אתה רוצה את הלתת דוגמה או שאני אתן דוגמה? אתה אומר לעובד שלך, אתה אומר לעובד שלך, תקשיב, אל תבזבז, אני מבקש שאתה חותך את זה, תשים לב שאתה לא חותך גדול מדי, שלא נבזבז חומר. הוא חתך גדול מדי, נגיד. עכשיו, מה ההיגיון שלו? סתם אינטואיטיבית. מה אני חושב שההיגיון שלו? הוא אומר, תראה, אם אני עכשיו אתחיל כל פעם לשים לב כמה אני חותך בדיוק, העבודה תהיה הרבה יותר קשה, אני אספיק פחות. סתם, אם אני חושב מה יכול להיות ההיגיון שלו, אומר, עדיף. בהיגיון שלו אומר, תראה, עדיף אולי לחתוך מהר, וחלק נזרוק, אבל אז עבודה תתבצע יותר מהר. כי אז נגיד, סתם, תן לך היגיון אינטואיטיבי, מה יכול להיות ההיגיון שלו? אבל אתה אומר, תראה, תשים לב איפה אתה חותך למרחק, את האורך של החומרים, כדי שלא יהיה בזבוז של חומר. ואז הוא חותך משהו אחר. אז הוא אומר, תגיד לי, למה חתכת את זה? הוא אומר, תראה, לא שמתי לב שזה לא במקום הנכון. מה האמת? שהוא לא שם לב, אבל הוא לא עשה במזיד כדי לפגוע, נכון? זה היגיון. ואז אתה אומר, אוקיי, תגיד לי, וכשאני ביקשתי שתשים לב לכמות, למרחק שאתה חותך את האורך, נגיד את האורך. כשאני ביקשתי, מה חשבת? למה ביקשתי את זה? מה הייתה הסיבה שביקשתי את זה? אז הוא יגיד לך, מה יגיד? הוא יגיד, אז אני מניח שהוא כן יגיד, יגיד, תראה, כי אנחנו לא רוצים לבזבז חומר. אז אתה צריך להגיד לו, אוקיי, ואתה מבין את החשיבות של לא לבזבז חומר, אתה מבין את החשיבות. אז הוא יגיד לך, כן, למרות שפה כבר אני מניח שיהיה ספק. הוא יגיד, כן, אמרת, אבל זה לא קריטי. מבין? אבל נגיד שהוא אומר לך, כן, אני מבין את החשיבות של לבזבז חומר. אתה אומר לו, תגיד לי, וזה עכשיו, כמו שחשוב לך לבצע את העבודה, עכשיו, תראה, כי בהיגיון, כמו שחשוב לבצע את העבודה,
גם אמור להיות חשוב לו לא לבזבז חומר. ואז נגיד, אמר לו, תגיד לי, וכשבאת לחתוך, מה חשבת, מה המטרה שלך? אז הוא אגיד לך, המטרה שהייתה לחתוך ככה וככה וככה, ותגיד לו, ואחת המטרות שלך גם הייתה לא לבזבז חומר? והיית מודע לזה שכשאתה חותך, אתה גמור, אחת המשימות שלך זה לא לבזבז את החומר. אתה היית מודע לזה? אז הוא נגיד לך, לא שמתי לב. לא, לא חשבתי על זה. זאת אומרת, הבנו שכשהוא חתך, הוא לא זכר את הסיבה שאמורה להניע אותו לפעולה. לא רק שהוא שכח, הוא שכח את הפעולה, הוא שכח את הסיבה. עכשיו, ואם אתה אומר, אוקיי, ולמה לא חשבת? אני אגיד לך, לא שמתי לב. זה לא עובד. אז צריך עוד פעם, תגיד לי, ולמה אתה חושב שכל כך חשוב לשים חומר, לשים לב לכמות של החומר? כי ככה, עכשיו, לאט לאט, לשים שכבר לא יהיה לו מה להסביך, הוא לא רואה את זה כמוך. תמיד כי הוא יגיד, טוב, תראה, כי ככה, וכאילו כבר ייתן לך סיבה שהיא לא מחויבת, כי אם הוא היה חושב שזה מחויב, הוא היה, אם הוא היה מבין, אמרתי לך פעם, אם הוא היה מבין שכל פעם שהוא חותך משהו לא נכון וזורקים, גם זורקים חלק מהמשכורת שלו, הוא היה שם לב בדיוק לעבודה. מבין? עכשיו, זה הסיפור, המטרה היא זה להסביר לו את הלמה, למה, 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 למה. את הלמה של הלמה, ואם זה לא עובד, אז בוא נלך עוד למה, עד פנימה. ולמה זה חשוב? עכשיו בוא נגיד שהוא יגיד לך, תראה, אתה יודע למה אני לא שם לזה לב? לא, זה קשה לי מדי להתחיל לשים לב. טוב, אוקיי. ומה יקרה אם תעבוד קצת יותר קשה? את האמת. אתה אומר, מה האמת? תעבוד קצת יותר קשה. אז הוא אומר, תראה, אבל אם אני אעבוד יותר קשה, אז אני לא אספיק. מניח, זה מה שהוא יגיד. ואז אתה אומר לו, אוקיי, ואתה חושב שחשוב להספיק, להוציא את ההזמנות? הוא יגיד לך, כן, חשוב להספיק להוציא את ההזמנות. תגיד לו, למה אתה חושב שחשוב להוציא את ההזמנות? כי יש את ההיגיון שלך, אתה אומר, נכון שחשוב להוציא את ההזמנות, אבל אם אתה מבזבז לי חומרים, זה כבר לא רווחי לי ההזמנות. מה עשינו בזה? עכשיו, הוא לא חשב על זה. הוא אומר, תגיד לי, ולמה חשוב לך להוציא את ההזמנות? למה אתה חושב שזה חשוב להוציא את ההזמנות? הוא יגיד לך, כדי שלקוחות יהיו מרוצים לזה, ותגיד לו, ולמה אני צריך שלקוחות יהיו מרוצים? תגיד לך, אם הם מרוצים, יהיה לנו יהיה כסף שאתה יכול לשלם עם משכורת. תגיד לך, אבל תמיד שכשאתה מבזבז את החומר, זה לא עוזר לי שהלקוחות מרוצים, אתה מבין את זה? כמו שחשוב לך שהלקוח יהיה מרוצה, אתה גם צריך לא לבזבז את המשכורת, את החומר, כי הכסף שאני מרוויח מהלקוח, במקום לתת לך אותו משכורת, אני צריך לקנות לך חומר חדש שבזבזת אותו לפני רגע. אני מרוויח מעסקה 5%, ואת ה-5% האלה בזבזת בחומר. אז מאיפה נשאיר לך עוד 5% למשכורת שלך? לכן, כמו שחשוב לך, אתה, כי תראה, כי הוא מבין שאם הוא לא יביא את המוצר, לא יהיה לקוח שיקנה, לא יהיה מי שישלם, לא יהיה מי שיביא לו כסף. הוא לא שם לב שאת הכסף הזה בזבז לבני רגע. אבל אם הוא יבין, כמו שהוא מבין, אני רוצה להוציא את המוצר בשביל שהוא יוכל למכור את זה, בשביל שהוא יוכל לקבל כסף, בשביל שהוא יוכל לתת לי את הכסף, אותו דבר הוא יבין, כן, אבל אני לא יכול לבזבז את הכסף שם, זה חשוב באותו מידה. תבור לו, אפילו תעבוד, תוציא לי פחות הזמנות, אבל אל תבזבז את החומר, אחרת אנחנו, אתה כאילו כמו, אתה עושה נזק, אתה עושה תועלת ונזק באותו מידה, אתה לא הרווחת פה כלום, לא עזרת לרווחיות של החברה. מה שהרווחת דרך הייצור, בזבזת דרך הסידה, גרמת נזק בצד השני. וזה, עכשיו, שזה השיקול שלך, ואת השיקול שלך הזה, הוא בטוח לא הבין, או כנראה לא הבין. ואם למרות שהוא הבין את כל זה, אף על פי כן הוא לא אכפת לו, זה אומר שכנראה לא אכפת לו מהאינטרס שלך. אבל לרוב הסיכויים שהוא לא הבין את זה איך שאתה מבין את זה. הוא מבין את זה, אבל לא מה שאתה מבין. הוא מבין מה צריך, הוא לא מבין למה צריך, נגיד. התחושה שלי היא כזו, יש לי חברת מנהלים כאלו שאני כל פעם... אתה הבנת, תגיד לי? אתה הבנת? זה מה שאני מסביר, שאם יש לך שכל מסוים ומישהו עושה הפוך, זה אותו דבר, נגיד יש לך שכל מסוים. הוא עושה הפוך, שואל אותו, למה עשית את זה? הוא איתך ככה וככה. ועכשיו אם אתה חושב משהו את ההפך, כן, אבל למה ככה וככה? תמשיך עד שיהיה מסינכרונו שאתה תסכים איתו, או שהוא יסכים איתך. עד שמגיעים לעמק השווה. אבל אם אתה נתקע בקשיים, אתה מתחיל לשאול אותו למה, והוא יכול להגיד לך, די, עזוב, תדעי, כמה שאלות. וחשוב לך שהוא ייתן לך תשובה? כן. למה חשוב לך שהוא ייתן לך תשובה? כי יש לך איתו איזה אינטרס משותף. אוקיי, אז אתה אומר לו, אוקיי, אני מבין שאין לך כוח לתת לי תשובות, אבל האם אתה מבין שיש לנו אינטרס משותף? זה המחויב, אתה לא מדחיק כלום. אתה אומר, למה אני רוצה שהוא ייתן לי תשובה למרות שאין לו כוח? כי אני צריך לעשות איתו משהו ביחד, נראה. אוקיי, אני מבין שאין לך כוח, אבל האם אתה מבין שכשאין לך כוח זה יוצר אצלי בעיה? עכשיו, אם הוא לא מבין, כאילו, עכשיו אתה לך את המחויב שלך. כאילו, כי המטרה להגיד לו, למרות שאין לך כוח, כאילו, המטרה היא שתמיד תגיד את ההיפוך. זאת אומרת, מה שאתה חושב, תגיד לבן אדם השני.
כאילו, אם עליך לא מקובל את התשובה, אני כוח, צריך להגיד, תקשיב, אני מבין שאני כוח, אבל זה לא מקובל עליי כי. אתה זוכר לחזור את זה עוד פעם, המשפט האחרון? איזה מהם? אני לתת לו את ההפוך. באתי להגיד שאם אתה רואה את הדברים בצורה מסוימת, ועובד שלך עושה משהו אחר, הוא נותן לך תירוץ, אז אתה, והתירוץ הזה לא מקובל עליך, אז אל תחזור לו כמו טוקי, תגיד לו, טוב, אני אומר לך, תעשה. ברור שלא. לא, אוקיי, אבל אני רוצה להבין, אז למה עשית את זה? אז הוא אגיד לך ככה וככה, אבל זאת אומרת, רגע, אני מקובל עליו התירוץ שלו. אם כן, אוקיי, טוב מאוד. אם לא, לא, אבל למה עשית את זה ואת זה? אז בלך עוד תירוץ. רגע, זה מקובל על התירוץ הזה. אם לא, אז לא, אנחנו נמשיך, עד שנראה עין בעין את הדברים.